יואו, מה קורה חברים? אתם צופים בג'ויש באטל, תעשו מקסימום רע! סוף סוף חוזרים לעניינים, וקודם כל אני רוצה להציג את השופטים שלנו. מלכה בי, אני קטן, צריך לראות. דוטה, אדם בלאו. עוד יותר טוב. נציג את המתמודדים שלנו. MC מצד ימין, תציג את עצמך. יאי רינגר 04 מדה פאקר, מזדיין בתחת! MC מצד שמאל. מישה זולוד. זולוד מובמנט. מתחיל פארמר, MC מצד ימין, תעשו לו מקסימום רעש חבר. טוב. זה המדריך המתחיל לאיך להיות ראפר. או איך לא לחטוף בוקס. שלב ראשון, אל תוציאו את כל הכסף שלכם על קעקועים ובוטוקס. מי שאתה קמצן או אוכל בתחת, אני עוד לא בטוח. כי התחת שלך, כמו החשבון שלך במסעדה, תמיד נשאר פתוח. אתה מחליב וזה מבחיל, יאללה, תפסיק! יש לי כל כך הרבה מה לומר, גם באלף בית צום אחרי התפסיק. אין לך ניואנסים. אתה כמו שתי יחידות אנגלית, ואני ג'ון סינה. אנסים. קוראת לך יד, אתה שם פלסטר. מרוב שאתה נואש, כשמישהי עושה לך גוסטינג, אתה הופך לגוסט בסטר. בזמן שהיא רוכבת עליי כמו גוסט ריידר. אז פאק היום אתה מת, אני לא תופס אותך בשבי. אתה יוצא עם בחורות יותר זולות מרמי לוי. אתה נפרד מחברה שלך, אז את האקסיט שלך הבאתי, או שבעצם לא, כי אחריך היא כבר לסבית. אתה לא יודע לפלס ביט או אד ליפס, חושב רק על הפלן בי ומה תזמין בטנביס. אני כולי בר רותח, אתה רק באפשרות. לא היית מנצח גם אם הייתי מתן שרון. שאוט אאוט. כבר אין מקום לזקן, כי כל הפאנצ'ים על הפנים. הזין שלך קדוש, כי אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. יורה בך עם שוטגן. רואה את הבטל הזה בריפיט, איך אני מזיין אותך עוד פעם. אם היה רשום בכניסה עברייני מין חינם, היית הראשון כאן. אז מכל השופטים מחילה, זה באמת לא אישי, אבל איך זה משתלם למכור בטלים שמים מולי ראפר בשקל 90? ושוב אתה אוכל סרטים מבלבלים, כי כשתקועה לך בתחת מנורה של פיקסר אתה מרגיש כמו בדיסני. ואין לך יכולת סקיל או ריימס, ונראה לי מטומטם ששלחו מישהו שנראה כמו הומלס למעצר בית. גם אחרי הבטלים זן אותך בבוקסי, ילד זין. עברת הרבה חקירות, אז אתה יודע איך זה להרגיש פנס בעין. אתה כמו גנגסטר במחזור, אפשר לקרוא לך אל טמפון. היום אני מזן אותך כמו חפר מרמזור, ואתה מסיים כמו אופנוע שלו ברמזור. ראונד! אהבתי. חבר'ה, תעשו מקסימום רעש למי שזו תזרה. אם אני אוציא את הטלפון שלי, אל תעלבו עליי. זה יכול לקרות לי. אני באתי ליהנות היום, יאללה. כדי להבין מאיפה אני בא, צריך להבין מאיפה באתי. באתי מארץ רחוקה, קזחסטן. את הבמה הזאת היום, אני יהפוך לאפגניסטן. אני אזרוק פצצות מימן, אני אצא מתוך מימד. במהירות שאני אחסל אותך, בשבילך זה ייגמר מאוד לאט. כי אני זאב בודד, מחפש כבשים. בחווה שלך אני ארגיש מאוד נחמד. צ'ק איט, זהו יום של חורף, ואני דוב טורף. אני חושב מה אני רוצה קודם, לישון את החורף, או להראות פה לכולם שאני את הליריקה שורף. אז אני אחר את השינה שלי ויחפש לי קצת טרף. הקיבה ריקה, אז אני אחפש משהו בעל ערך. משהו שייתן לי סובה ולא איתם כמו הרוב. משהו שיגרום לי אחריו אפילו טיפה לרדוף. אבל אני אצא מהחיה שבי וייכנס למנטליות. ייכנס לאנושיות שבי, ייתן קצת ורבליות, מריות. האם אני גם יכול החיה להיות? אז הפכתי למפלצת, יצור עתיק היברידי, אילון מאסק על טסלה, האנרגיה שלי חופשית, אני רדיו-אקטיבי. אקטיבי בתדרים, אני ממיר...
אקטיבי בתדרים, אני ממיר מחשבה לתנועה, בתוך המוח עובר בין הצ'אנלים, רוקד בין הצ'אלנג'ים. אני המאסטרינג, שר הטבעות מאסטרינג, אני במאסטר קריז, רוקד בקליפים של 9 זה מאסטר פיס, הופך אותך לעבד, קרא לי מאסטר פליז, זה הולך להיות מאסטר דיס. אני צאצא של בוקה, ואתה לא באמת מי שאתה מנסה להיות. let's go. רגע שנצח את זה, הוא רצה ליריקה. מאסטר מיינד. תעשו רעש למישה זולוט. מילה של פארמר, תעשו לו רעש. איי. אז לא השגת כלום חוץ מלהיות האלפביתי. כי אני מכיר את 3 זולות. ענן, אדם וטדי. כן, תעשו להם, מגיע להם. זולות נלחמים בגזענות נגד אתיופים וערבים. אתה למה אתה מקופח? יש לך קעקועים על הפנים? אין לי. תופס עליהם טרמפ כדי לשלם את המזונות, יש לך אזיקים על הידיים, אבל מהסיבות הנכונות! לך תעשה שיעורי בית. אוקיי, אני הפסדתי 3 פעמים, אבל אתה מפסיד למישהו שהפסיד 3 פעמים. הרושם לא מטה, אתה כנראה אדם מובטל, אבל חופר יותר מכתבות על אדם מוכתר. עבר מוכתם, אתה סתם טומטם, עליי זרקת זין, אז אכלת אותו גם. אתה מלא בשפיך, זה נראה כמו פרסומת ליופלה. אוקיי. לא שיש בעיה עם להיות גיי, אבל אם יש לך איידס, אתה תעביר את זה הלאה כמו רביד וסול ג'יי. אתה יודע לדבר חזק, אבל לא לתת רגש. אגב, החנות שלך פתוחה, ובמקומך הייתי פושט רגל. שמעתי שמות על חברה שלך, שבגעת 1000 פעם. לך תספר לחברה שלך שאתה אוהב ליידי בוי זה על הזין שלה. אולי אתה לא בוגד ואתם בקשר פתוח, כמו הרגליים שלה. אני דופק בתים, אתה דופק שורות והם ירגישו. אתה תצעק פאק מישהו. בן 30 עדיין פוחד שההורים ירביצו, ויותר נדיר לראות אותך מזיין מאשר קראנץ' פיסטוק. אתה בכלל רקדן, לא ראפר, מישה. על מה אתה מדבר? אני נרדם מהראפ שלך יותר מהר מהרגל שלי כשאני מחרבן. מהיר ועצבני, אתה לא יכול לשים לי סטופ. אתמול ראיתי את הזין שלו כשפתחתי מיקרוסקופ. החיים שלך על הנייר, בוא ותרים עט. לכו תספרו לרון עשאל מי מת. סוגר לי באטל בקיסריה, אני טונה ואתה נינט. אני ממזר כמו ג'ון סנואו. אתה ממזר כי אמא שלך זונה שאוהבת לתת שואו. אז אתה מאוד טיפה שבאת לעוד איבנט, יש לי רק מעריצים ולך אונלי פנס. ההורים זרקו אותך מהבית, אתה לא חוזר בעד שלום. מצחיק לשמוע ירידות על ההורים שלי ממישהו שאיבד את המשפחה שלו. ראונד! תעשו רעש לפארמר, חברים, על הראונד השני. מילה של מישה זולוט, בהצלחה. תעשו לו רעש. יאיר רינגר, לא עשיתי מחקר משמעותי, לא שאלתי ולא חקרתי עליך. ראיתי באטל 2, שמעתי את האלבום פעמיים, ראיתי את השפת גוף, טונציה, פלואו, רוטציה. במעגל שלך הבנתי שאין מספיק ויברציה. אז אם אתה נורה ואני אנסה להדליק את האור, לא תהיה ריאקציה. אני רגיל אל החושך, חור שחור, קובי בריינט, בלק ממבה. קרא לי יוסיין בולט, כי אני הולך להיעלם מהרדאר שלך. כמו מטוס חמקן, עצם בלתי מזוהה, נוסע בזמן. יש 6 מיליון דרכים למות היום, דוקטור סטרנג' לא יציל אותך כאן. אתה אבן דרך בשבילי, עוד אחת ואני מוחק את כולם. אני אשאיר אותך בדם, יהווה ממך דוגמה, כדי שאף אחד לא יתעסק איתי סתם. אז אל תנסה היום כלום, כי הזאבים שלי רעבים, ובחוץ יש פול מון. בתוכנית שלי להעלות אותך קורבן, שימה נון. בטקס הזה אני לא מוריד את המסכה, קרא לי MF דום. אני חד כמו תר, להב, רוצה להיכנס לתוך הגוף שלך, או לקרבצ'נקו תחב. אני באתי עם רב, אני אלכמיסט, הופך כל מילת ברזל לזהב. ברז! ראונד!
ראונד שלישי של פארלו, תעשו לו רעש. בוא נסיים עם זה! אוקיי. טייב. אז עם כל מה שאמרתי לא הספיק. אבא שלך אנס יא זין. אז מניסיון מה אתה מעדיף? לתת לו יד או לשבת לו על הברכיים? אכלתי גלידות צ'אנקי מנקי, בזמן שאכלת קקי, מאתגר אותך לבטל ואת חברה שלך לבוקקי. אתה לא יודע להתחיל עם בנות. אל תוציא את הזין, לא מולן. אל תשחק אותה גבר, אתה לא מולן. אבא היה מניאק, כנראה שאתה גם בא לבטל כמו קאמבק, אני גומר לך על הגב. כי גם בבטל אתה לא ראפר, מאבד שליטה והיום אתה אוכל את הראש יותר מג'פרי דאמר. סליחה. אתה תחת לחץ, אין לך נחת. אכלת זין כשקראת את התחת. הברזת לי מהבטל כי הלכת להתאשפז רק כדי שאני אשפז אותך גם ככה. זה טוב. זה היה טוב. ללרקוד על גברים יש לך פשן. אין לי בעיה שגם תרקוד על עמודים, אישה, כל עוד זה לא עמוד בקונקשן. אין ספק להבריז מבטל זה פחדנות של ילד זין. שיקרת לי שהיית בכיסא גלגלים, מסתבר שלשקר דווקא יש רגליים. ויש דברים שלא תבין. אם אני משל טרוני, אתה שונא כלבים. להטריד בנות אצלך זה מותר, אבל אם אני דוגמנית עם עורך דין, אתה שי אביטל. כי היום אני קלה, ואתה כמו עומר אדם, אבל עושה עבודה גרועה כמו החייט של הסמלה שלה. בבטל האחרון היה לי קצת קשה. ובתכלס אני מרגיש שזה קצת יושב. קרה שהייתי גרוע. קרה שתמנו לי מלכודת. הייתי בטוח שאני אהיה הראשון שיפטר ממך, כנראה שמשפחת זולוד עשו את זה קודם. מישה. שיעורי בית. אוקיי. אין לך מה לעשות, אחי. כמו ילדי שנות ה-80, צחק איתי בקלאס. אל תיכנס לי בסיבובים, אל תבקש מחבר להקריא לך את הברס. כי אני הולך רק עם הלב, והלב מלא בהיפ-הופ, שואף להכי טוב. אז זין עליך מישה, אני מזיין גם את השופטים פה. היום נדפקת ידבה, זה לא בא לך בטוב. אני שומר על אחותי, אז אתה מודח כי אני האח הגדול. למה אתה נותן את כל הקרדיט לעצמי ולמשפחה שלי? מה לא כתבת מספיק חומר גם עליי? ההורים שלך ימכרו אותך יותר מהר מכרטיסים לקונקשן לייב 2! ראונד! ראונד שלישי והאחרון של מישה זולו, תעשו לו רעש. שיעורי בית. אני את הסטייל שלי בניתי לבד. אני לא חמדן. אני הופך דמיון למציאות. אני לא חי על ענן. אני נגוס אמיתי, אמנם אני לבן. אני מודה לכל ההשראות שלי. אני תמיד אזכור מאיפה באתי. לא רשמתי יותר מדי, זה היה הראונד שבו נכנעתי. אבל אני אתן פה קצת פרי סטייל, אולי יצא לי מזה משהו. באתי ליהנות מהבטל הזה בכלל, לא באתי לבזבז את הזמן שלי ולא של מיכאל. כולם פה איתי, לא מכירים אותי. אתה אומר שזולוד המציאו אותי, אני זה שהמציא אותם. זולוד מוצאה ב-2003. לא, אתה לא חושב שזה לא מזמן? אתה אומר לי דברים שהם לא נכונים, לא עושה שיעורי בית, באת לפה, אתה חושב שאתה טייט. אח שלי, אין לך שום דבר עליי, אין לך שום דבר להגיד לי, באת לפה עם מטאפורות באת לפה עם מטאפורות בלי עובדות. זה התרגיל, אחי. זה כל הקטע שאנשים לפעמים לא עושים שיעורי בית ולבוא בלי עובדות, הם חושבים שזה הייפ. עזוב אותך, אחי, דמיון, עזוב אותך, אחי, שטויות. כל המטאפורות האלה לא שווים כלום אם אין לך רזומה ואת כל השטויות האלה שאנשים מביאים כשהם עובדים קשה. ולא אכפת לי באמת מכללות על ההורים שלך. אין בזה כוח. אתה מבין? אני מעדיף שתיתן לי משהו מעניין. תן לי איזה משפט, תן לי את מה שעשית, איפה היית, מה יצרת ואיזה אלבום בנית, איזה סטייל עשית ואיפה היית. אני לא רואה שום דבר ברזומה שלך. אח שלי, סיה. ממסיטה. גם טוב, גם טוב, גם טוב, כן.
זה היה ראונד שלישי של מי שזול אותה. זהו! יאללה, נהניתי מזה. תודה רבה, חברים. אתה הולך להביא לי גם חיבוק? מה קורה? יש לך עוד ראונד, זהו? וואלה, חבר'ה, תעשו לנו רעש, זה היה באטל כיפי. נהניתי מהבן אדם הזה, רצח, אחי. סוף סוף אנחנו עושים את הבאטל הזה. מה זה, סליחה? תקשיבו! יצא לי אלבום בספוטיפיי, לכו ובדקו, באמת, אלבום מטורף. אחלה אמסי, אחי. מלכה יש פה קודם כל. קודם כל כפיים לכולם על הבאטל הזה. פה. מלכה בים, אמן. קודם כל, תשמע, היה לך המון פאנצ'ים, אחי, השתפרת בטירוף, ממש נהניתי ממך, אהבתי את הווייב שלך, את הכריזמה. זה אחד הבאטלים הכי טובים שעשית. באטל הכי טוב שלך אי פעם נראה לי, אחי. ורסים מפחידים, אחי. אז בוא נעשה את זה לפי סיבובים, בסבב הראשון הוא היה הרבה יותר כריזמטי ממך. לא היה לי פאנצ'ים ממך. לא הרגשתי ממך כריזמה, לא הרגשתי ממך משהו שהוא מעבר, ואתה צריך לבוא לבאטל, אתה צריך לבוא לרצוח, אחי. תסתכל ליריב שלך בעיניים, תנצח אותו. הרגשתי ממך כאילו שזה הוא מעל ואתה למטה. אני נותן לך את הבאטל הזה 3-0. הרבה מעבר. וואלה, זה אחד הנצחונות הכי יפים שראיתי בג'ויש, מגיע לך את זה, אחי. יהיה. אני לא מספיק מתלהב להגיד לך מה, תודה, אחי. תודה. יודם, אח שלנו. מי שעת שלי, דבר ראשון. כבוד, רספקט חיבוק, מה כואב לך? רגע, בוא אני אביא לך חיבוק. בוא אני אביא גם לך חיבוק כמו שצריך. מתמודדים, תנו לי רעש, כאילו לפני הזה. אז מי שעת שלי היקר, וואלה, דפקת פה באטל. בכללי מעניין, בגלל שאתה סיפרת על עצמך, גם הצגת את לוד, דפקת הרבה רפרנסים. היה לך משפטי מחץ מסוימים, אבל הם היו רחוקים מאוד מהמשפטי מחץ האחרים, אתה מבין? לעומת פארמר שהוא הביא פה פאנץ' אחרי פאנץ' אחרי פאנץ', והוא גם רתם את הקהל אליו. ביחד עם עוד דברים שנמצאים ועדכניים, כמו עם שי אביטל ודברים שאנשים מכירים. וזה מה שתופס בבאטל. וואלה, נותן לפארמר את הבאטל 3-0, וגם נטו כי הוא היה מוכן, זה חשוב להיות מוכן. אם היית מוכן, זה היה יכול להיראות הרבה יותר טוב, אתה מבין, מהזרימה, אבל זה היה באטל טוב, הכירו אותך, הפרי סטייל, השתחררת, אהבתי אותך, ופארמר, כל הכבוד אח שלי, זה שלך. תודה רבה. איזה מבלבל לך, יאללה? אדם הגדול. פישה הגדול. רספקט קודם, רספקט. זה דעה מעניינת, אני אוהב. אתם ביקשתם את עצת הרב. מאוד נהניתי בקרב. אבל אחי, למרות שהיית מאוד שנון ומעניין, אתה בטח מדמיין אם זרקת שורה שאת השופט בן לאוי תזיין? אני פאקינג מתנצל! אתה תגמור מסכן, כי אולי אני ראפר מזדקן, אבל אני, להבדיל מלוד, אחי, עושים לי כבוד, אוקיי? אתה תלמד היטב לעבוד, זקן זקן ולעד יעמוד. הם נהנים בקרב לצפות, שוב פעם תגיד שתזיין את בן לאוי, אמא שלך תכין את הפוט! אוקיי? זה ברב פעם הבאה ייגמר, בכל מקרה המנצח פארמר! אש אחי, אש, באטל טוב, נהנינו, נכון?